חברים, בוקר טוב. רציתי רק לעדכן אתכם שעוד 17 יום, חברים, היום הראשון לפברואר, הלוואי היה הראשון למרץ, הראשון לפברואר 2017. עוד בוקר, התחלנו לעבוד, אבל לא זה מה שאני רוצה להגיד לכם. התחלנו חודש טוב, שיהיה לנו חודש נפלא. בכל אופן, עוד 16 יום, אנחנו חוזרים ללייבים. כל שחקני הקונסולות שרוצים לראות לייב של סוני 4, עוד 16 יום אנחנו חוזרים לזה, אנשים. חוזרים לזה, ובגדול. שליח. חשבונית. אז מקווה לפגוש אתכם ב-17 לחודש, זה יהיה בשעות הערב. אני אעדכן אתכם בדיוק מתי, בהמשך. אני אחכה לכם ב-17 לחודש, לייב ראשון אחרי 3 חודשים שלא עשיתי. אני מחכה לזה בקוצר רוח, ממש, כאילו, ממש. זה יוצא יום שישי, זה יוצא יום טוב, נוכל לעשות לייב ארוך, יהיה מאוד נחמד. עד אז, שיהיה לכם יום נפלא, בוקר נפלא, ואוהב את כולכם, ותודה רבה על כל המחמאות והפרגונים. אנחנו ניפגש בהמשך. ביי חברים, אוהב אתכם, ביי.